שלום, אני דוקטור איתי קמה, ואני מנהל אקדמי של התוכנית ניתוח דוחות כספיים והערכות שווי בלהב, הפקולטה לניהול, אוניברסיטת תל אביב. אני חבר סגל בחוג לחשבונאות, בפקולטה לניהול, באוניברסיטת תל אביב. שימשתי כמרצה אורח בלונדון ביזנס סקול בחוג לחשבונאות. שימשתי כיועץ כלכלי ועסקתי בתחומים של הערכות שווי, ניתוח כלכלי ותוכניות עסקיות. בקסלמן וקסלמן, PwC ישראל, ובארנסט יאנג ישראל, קוסט פורל. המחקר שלי מתעסק בכל הנושאים שקשורים לתפקידו של המידע החשבונאי בשוק ההון. חשוב להבין שללא קיומו של מידע חשבונאי מהימן, לא ייתכן שוק ההון. ללא אפשרות ששוק ההון יתייחס למידע שמגיע מהחברות דרך הדוחות הכספיים כמידע מהימן, שוק ההון לא יוכל להתקיים. משקיעים לא יקנו מניות של חברות, בעלי חוב לא יקנו הלוואות לחברות, אם הם לא יכולים לבנות על אותו מידע חשבונאי שמגיע מהחברות, מאחר וחשוב להבין שהבסיס המידע הראשוני שקיים הוא הדוחות הכספיים. התוכנית הזו מיועדת בראש ובראשונה ללימוד השפה שנקראת שפת החשבונאות. זו שפה כמו כל שפה אחרת. ללא הבנת שפת החשבונאות, אין לנו יכולת לתקשר עם החברות, מאחר ובסיס המידע הראשוני שהחברות מתקשרות איתנו, ציבור המשקיעים וציבור המתעניינים בדוחות הכספיים, הוא שפת החשבונאות. כאשר המתעניינים יכולים להיות בעלי מניות, בעלי חוב, עובדים בחברה, לקוחות, ספקים, למעשה כל מי שסובב את החברה. הדבר הראשון שאנחנו עושים בקורס, קודם כל להבין את השפה, את בסיס השפה, דרך המרכיב הראשון, והוא הכרת דוחות כספיים. במסגרת הזו, אנחנו קודם כל נעבור על הדוחות המרכזיים, דוח רווח והפסד, מאזן, דוח תזרים מזומנים, נבין את הגישה החשבונאית, נבין מה זה בסיס צבירה, להבדיל מבסיס מזומן, נבין שמאחר ותפקיד החשבונאות הפיננסית הוא לנסות ולשקף את המציאות הכלכלית, מעורב מרכיב מאוד גדול של אי-וודאות, ועל כן נדרשות הערכות, והערכות האלו יוצרות בסיס למניפולציה בדיווח החשבונאי, להטיות בין אם מכוונות ובין אם לאו. לאחר שנעבור על החלק הראשון, נעבור לניתוח דוחות כספיים, וזה כבר הבנה טובה יותר של השפה, וכבר הבנה של משפטים שלמים ולא רק מילים. במסגרת הניתוח של הדוחות הכספיים אנחנו נעבור לניתוח יחסים פיננסיים, ננסה להבין מהם היחסים הפיננסיים המרכזיים, יחסי יעילות, יחסי נזילות, יחסי מינוף. ננסה להבין כיצד דרך היחסים הפיננסיים ניתן טוב יותר להבין את מצבה של החברה, את הסיכון הפיננסי הגלום בה. בנוסף, ננסה להבין מהו מימון חוץ מאזני. ננסה להבין האם יש אפשרות לחברות להוציא התחייבויות מחוץ למאזן, וכיצד אנחנו בתור קוראי הדוחות הכספיים יכולים ללמוד על כך. והחלק האחרון של הקורס יעבור באופן טבעי לנושא של הבנת העקרונות העומדים בבסיס הערכות השווי. אני אומר באופן טבעי, מאחר והחלק האחרון למעשה מסכם את כל הקשור בהכרה, ניתוח והבנה כלכלית של החברה. כל מה שקשור בהבנת העקרונות העומדים בבסיס הערכות השווי הוא חשוב ומהותי, בוודאי בעידן התקינה הבינלאומית. המוביל לכך שחלק גדול מן המספרים שאנחנו רואים בדוחות הכספיים הם מבוססי הערכות שווי. התוכנית מיועדת בעיקר למנהלים ודירקטורים המעוניינים בהכשרה פורמלית בחשבונאות, כלכלה ומימון. התוכנית מאפשרת באופן טבעי גם יצירת קשר בין המשתתפים, אשר מגיעים על סמך ניסיון העבר מתחומי המשק השונים והינם בכירים בתחומם. התוכנית גם כוללת בתוכה העברת חלק מן הנושאים על ידי מרצים אורחים שהם בכירים בתחומם ומביאים פן נוסף מן הפרקטיות. בין המרצים הבכירים והאורחים בתוכנית ניתן למצוא את דוקטור משה ברקת, לשעבר ראש מחלקת תאגידים ברשות לניירות ערך, רואה חשבון צור פניקשטיין, שותף ומנכ"ל קסלמן פיננסים, אחראי על כל התחום של הערכות שווי בקסלמן, רואה חשבון משה פרץ, ראש המחלקה המקצועית ושותף בקסלמן, ומר סגי קץ, מומחה בתחום הערכות שווי נדל"ן. אני מזמין אתכם להשתתף בתוכנית,
ולהבין טוב יותר את שפת החשבונאות. הבנה טובה יותר של שפת החשבונאות תאפשר לכם לתקשר טוב יותר עם החברות, ועל ידי כך לבצע החלטות מושכלות יותר, בין אם המדובר בהשקעה ובין אם המדובר בהבנה כללית טובה יותר של הנעשה בתחומי המשק השונים. תודה ונתראה בתוכנית.